אני דוקטור דניאל פיינגולד, אני פסיכולוג שיקומי מומחה, מלמד במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטת אריאל, מתעסק כבר כמה שנים בטיפול בהתמכרויות, מחקר, בעיקר מתמחה בהתמכרות לקנאביס. אני דוקטור שירה סובול, אני חברת סגל בחוג לעבודה סוציאלית באוניברסיטת בר אילן. אני מטפלת בקליניקה פרטית, המומחיות שלי בטיפול בחרדות ובטיפול בהתמכרויות. אני עוסקת גם במחקר וגם בטיפול. אני רחלי זיגל, אני מנהלת את התוכנית לטיפול אינטגרטיבי בהתמכרויות כאן במכון מפרשים, ואני מטפלת זוגית ומשפחתית מוסמכת. אני מטפלת בקליניקה פרטית, ההתמחויות שלי זה בעיקר תחום ההתמכרות ובשילוב גם הטיפול המשפחתי והזוגי, פגיעות מיניות, מצבי משבר וטראומה ועוד. אז ההתמכרויות ככה הרווחות יותר זה בעצם התמכרות לסמים, בעיקר התמכרות לקנאביס, התמכרות לאלכוהול והתמכרות להתנהגויות כמו התמכרות למסכים, התמכרות למין, התמכרות לקניות שאפשר לראות מדי פעם. אני חושבת שחלק מהייחודיות של הקורס זה שאנחנו מדברים על התמכרות למסכים. אנחנו מרחיבים על זה בעיקר בהקשר של נוער, התמכרות לפורטנייט או למשחקי גיימינג אחרים שקיימים. אנחנו מדברים על גיל ההתבגרות במאה ה-21, מאוד מותאמים לתקופה של היום, והקשר שלה להתמכרויות, זאת אומרת, הקשר והשכיחות, הרציונל והסיבות לשכיחות של ההתמכרות למסכים בימינו, וגם לאיך מטפלים, איך ניגשים לזה כהורים, איך מדריכים את ההורים, איך לגעת בזה, איך להתקרב לזה, איך מטפלים בזה, וזה בעצם אנחנו מטפלים באופן אינטגרטיבי, בהתאם לה בעצם לגישות השונות שנלמדות בקורס. מאחר והתמכרות היא תופעה מורכבת, שגם המניעים שלה הם מניעים מאוד מורכבים, ביו-פסיכו-סוציאליים, אז גם הטיפול צריך להיות טיפול מאוד מורכב מהגישות השונות, ולכן הטיפול הוא אינטגרטיבי גם בנוער וגם במבוגרים. אז אני אתחיל אולי להגיד איך לדעתנו לא צריך לטפל. גם אם אנחנו מבינים שהתמכרות הרבה פעמים מגיעה כניסיון של אדם לטפל בבעיות נפשיות כמו דיכאון, כמו חרדה, המחשבה שבו נשים רגע בצד את ההתמכרות, נטפל בבעיות הנפשיות וההתמכרות תיפטר מעליה, היא מניסיון שלנו, מהמחקר, לא הגיונית ולא אפקטיבית. כלומר, צריך למצוא דרך אחרת ולהתייחס להתמכרות עצמה בטיפול. כרגע בשדה הטיפולי יש איזה מתח בין שתי גישות. אחת אומרת, המטרה היחידה לטיפול היא התנזרות מוחלטת. כלומר, אדם שרוצה לטפל בהתמכרות שלו צריך לשאוף, להפסיק בכלל את השימוש. למול הגישה הזאת יש איזושהי גישה אחרת שמבינה שאנשים לא תמיד יכולים וגם לא תמיד רוצים להתנזר לחלוטין, ושלפעמים אנחנו יכולים לעזור להם על ידי מזעור של הנזקים, כלומר הפחתה של השימוש לרמה שהיא כבר לא פתולוגית, או איזושהי בקרה על השימוש ולהביא אותם, לעזור להם להגיע למצב שבו השימוש הוא כבר לא בעיה מאוד משמעותית בחיים שלהם. אני חושבת בעצם כשאנחנו מדברים על גישת מזעור הנזקים, אז אנחנו בעצם מדברים על התאמה של הטיפול שלנו למוטיבציה ולמוכנות של האדם ולמסוגלות שלו בעצם לטפל בעצמו. ואנחנו יכולים ככה להתאים את הטיפול לכל שלב בו הוא נמצא, תוך כדי זה שבעצם האדם הוא במרכז, ולא הגישה שאנחנו מביאים ומלבישים בעצם על האדם. אנחנו עובדים עם מעגל השינוי של פרוצ'סקה ודקלמנטה, שאותו אנחנו גם מלמדים בקורס, ולפי מעגל השינוי יש בעצם כמה שלבים שבו אנחנו מזהים איפה האדם נמצא. כשאדם שסובל מהתמכרות, שאיבד שליטה על שימוש כזה או אחר, מגיע לטיפול, הוא בעצם מגיע עם הרבה אמביוולנטיות. הוא רגל אחת בפנים ורגל אחת בחוץ. אנחנו יכולים לבוא כמומחים ולהגיד לו, אוי ואבוי, נו נו נו, אתה הורס לעצמך את החיים, אתה חייב להשתנות תכף ומיד. הבעיה היא שאנחנו נאבד אותו, הוא לא יחזור. ולכן אנחנו מנסים למצוא מהו השיח, מהי האינטראקציה הנכונה שיכולה לעזור לאנשים כאלה מתלבטים, בעצם להגיד, אני כאן, ואני מוכן להתבונן על התופעה הזאת, על השימוש,
על ההתנהגות הזאת במבט מפוקח. הקורס בעצם ככה קודם כל נותן ידע מקיף לגבי התמכרויות. אנחנו מתחילים בעצם בהגדרות של מה זה התמכרות. אנחנו בקורס נכיר את סוגי החומרים שבהם משתמשים ואיך כל חומר מתנהג ומה מאפיין אותו. ואפילו ככה נבדוק איזה חומר מתאים לכל אדם או איזה אדם משתמש באיזה חומר. מעבר לכך אנחנו נלמד איך מאבחנים את איך מאבחנים התמכרות, איך מאפיינים אותה, מה הגורמים בעצם להתמכרות, שאנחנו נתייחס לגורמים הביו-פסיכו-סוציאליים. מעבר לכך אנחנו ככה גם נלמד את הגישות השונות, את הגישה הפסיכודינמית, גישת הטיפול הקוגניטיבית ההתנהגותית, את הגישה המוטיבציונית ואת הגישה המערכתית או של הטיפול המשפחתי לטיפול. וככה אנחנו בעצם נלמד את הגישה האינטגרטיבית והאינטגרציה בטיפול בין הגישות השונות. בגישה המשפחתית, שזה ככה די ייחודי לתוכנית הזאת, אני חושבת שאנחנו בעצם נראה איך ההתמכרות היא סימפטום משפחתי, סימפטום שנוגע במשפחה כולה ומשפיע על המשפחה כולה, והרבה פעמים מגיעים אלינו לקליניקה בני משפחה של מתמכרים, של אנשים שסובלים מהתמכרות, ואנחנו נראה איך אנחנו יכולים לעזור להם, ואפילו בעזרת העזרה לבני המשפחה, אנחנו יכולים לגעת במתמכר ולעזור לו, אפילו לא באופן ישיר. תדמיינו שלאדם יש פצע שדורש חיתוי, והוא לוקח כדור, וכדור משכך כאבים, ואז הוא בעצם, הוא לא מרגיש את הפצע, מבחינתו הפצע כבר לא קיים. אבל אנחנו יודעים שהפצע לצערנו עדיין שם, והנקודה היא בעצם בזווית הפסיכודינמית, היא בעצם לראות את הפצע, להבין את הגורמים לפצע ברמה יותר עמוקה. זאת אומרת, גם להבין את הגורמים והמניעים לפצע הזה, וכיצד הוא נוצר, איך הוא נוצר בילדות, מה הגישות שמסבירות את איך שהוא נוצר, וגם איך מטפלים בו, איך מטפלים בו מהזווית של יחסי אובייקט, מהגישה האינטרסובייקטיבית. מאוד מאוד חשוב שאנחנו בעצם בקורס, אנחנו נתמקד גם בתרגול של הגישות השונות, של כל גישה בנפרד, וגם בסוף באינטגרציה של הגישות, ככה מההתחלה באיך מאבחנים, איך אחר כך מטפלים בכל אדם, שוב, בהתאם לאדם עצמו, באיזה גישה נכון יותר להשתמש, באיזה גישה נכון להמשיך אולי. ואנחנו עושים את זה על ידי תיאורי מקרה שאנחנו בעצם המרצים מביאים וככה מספרים, וגם על ידי תיאורי מקרה שהסטודנטים מביאים, ואנחנו בעצם עושים קבוצות הדרכה. אני אגיד דבר נוסף, שאנחנו בעצם בונים פה קהילה של מטפלים בתחום ההתמכרויות, ובהתאם לכך אנחנו עושים גם ימי עיון וערבים קליניים בנושא, כדי גם לחזק את הידע בנושא, גם את הידע המחקרי וגם את הידע הקליני, ולהתעדכן כל פעם, וגם להמשיך כל פעם ולהמשיך וללמוד. מדברים פה על סימפטום, אנחנו רואים בכל סוגי ההתמכרויות כאיזשהו סימפטום, לא משנה למה אנחנו מכורים. כמובן שבתוכנית אנחנו מתייחסים לכל ההתמכרויות באופן ספציפי ולמשמעות שלהם ומעמיקים בכל התמכרות, אבל בעצם אנחנו מדברים על התמכרות כסימפטום, ואנחנו אי אפשר להתייחס היום לתופעת ההתמכרות באופן מאוד צר, צריך להתייחס לזה באופן רחב. אני חושבת שהייחודיות של התוכנית שלנו זה שאנחנו מעניקים איזושהי הסתכלות בפריזמה מאוד מאוד רחבה על תופעת ההתמכרות, גם מצד הגורמים והמניעים, גם מצד הגישות הטיפוליות השונות, גם מתייחסים למבוגרים, גם מתייחסים לנוער. ובעצם כשאדם מגיע וסובל מהתמכרות, הוא גם אי אפשר להתייחס לזה שוב רק כסימפטום, אלא לראות את מה הביא אותו לשם, גם מבחינה אישית, גם מבחינה משפחתית, גם מבחינה חברתית, מבחינה בעצם סוציאלית מערכתית, וגם בעצם אנחנו צריכים להתייחס לסימפטום עצמו, כי כרגע הוא סובל, כרגע הוא סובל מאוד, הוא סובל, הפרט סובל, המשפחה סובלת,
ולכן אנחנו צריכים להתייחס וכל הזמן להחזיק בו זמנית את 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 כמה דברים ביחד בעצם, גם את ההתייחסות היותר פרטנית, גם את ההתייחסות המשפחתית והחברתית הרחבה, גם התייחסות לסימפטום וגם התייחסות למניעים ולגורמים, ומתוך הדבר הזה אנחנו גוזרים את תוכנית הטיפול שלנו המורכבת. ולכן, בעצם בהמשך למה שרחלי אמרה, אנחנו גם מחויבים בלתרגל את זה, מ-case study שמביאים, ואנחנו בעצם מתרגלים את זה, גם את הערכה, גם את ההבחון, וגם את הטיפול עצמו, אנחנו ממש מתרגלים ונותנים דוגמאות ועושים משחקי תפקידים וסימולציות עם מי שמביא את תיאור המקרה, בשביל להראות איך בפועל, מהם המיומנויות בפועל שצריך להביא לתוך הטיפול, כדי לעזור לבן אדם המכור להחלים ולהתגבר על הבעיה שלו. אז למה בעצם אנחנו שמים דגש על החלק הקוגניטיבי התנהגותי? כי כשאדם מגיע לשלב שיש לו מוטיבציה ורוצה לעשות שינוי, בחיים שלו, בדפוסי השימוש, ורגע לפני שהוא צולל כדי להכיר ולטפל באותו פצע עמוק וראשוני שהביא אותו להתמכר, אנחנו צריכים לעזור לו ולתת לו כלים כדי לפנות אותו, כדי שהוא באמת יוכל להיות קשוב לרגשות שלו וקשוב לכאב שלו. הוא צריך קודם כל לעשות איזושהי הפחתה בפועל או הפסקה של השימוש, וכאן נכנס החלק הקוגניטיבי התנהגותי שאנחנו יכולים בכלים מאוד קונקרטיים, מאוד ספציפיים ומאוד יעילים לעזור לו לעשות איזשהו שינוי, להרים את ההנדברקס רגע, לעשות שינוי כדי שהוא באמת יוכל להתפנות לאיזשהו מבט פנימה. אני חושבת שבאמת אנחנו נמצאים היום בחברה, סליחה על הביטוי, חברה סטלנית, כן? שכמעט אין בית שאין בו קנאביס, שימוש בקנאביס, או מישהו ככה במשפחה או במרחק נגיעה שעושה שימוש בקנאביס. זאת באמת שאלה שמתעוררת הרבה, מתי זה שימוש שהוא שימוש מזדמן, ואני חושבת שאנחנו יכולים להסכים פה גם בינינו שאין לנו שום בעיה עם שימוש כזה, לבין אם זה שימוש לרעה או שימוש מתמכר כבר. באמת בקורס אנחנו עושים הערכה והבחון לגבי איזה שימוש מדובר כאן, ומתי זה שימוש שמצריך התייחסות, ומתי זה שימוש שמצריך טיפול, לא תמיד גם צריך מיד טיפול. אני חושבת שאחת הבעיות הוא שאנחנו נמצאים בחברה שהיא מקדמת את השימוש, כמו שאמרתי, חברה סטלנית. אנחנו יכולים לראות בתל אביב, ברחבי רוטשילד, ככה בבתי קפה חופשי, אנשים שמעשנים קנאביס, ובמקום הזה ובנקודה הזאת, היא מאוד מאתגרת אותנו כמטפלים. ואני אוסיף ואגיד שאנחנו ממש מתרגלים את הידע שלנו, תוך case study, מאפשרים למטפלים להביא תיאורי מקרה מאתגרים, ועושים על זה עבודה, שוב, בסימולציות שונות, במיומנויות מאוד מאוד ספציפיות שאנחנו מקנים למטפלים שמגיעים לקורס שלנו. אז אנחנו מזמינים מטפלים לקורס שלנו, בעצם גם ללמוד מתוך עמדה אינטגרטיבית שהיא מאוד מאוד משמעותית בטיפול בהתמכרות, ואני חושבת שאפשר לראות גם את האינטגרציה בינינו, בין המרצים, כל מרצה ככה מביא כיוון טיפולי שהוא טיפה שונה, וראייה שהיא טיפה שונה, וגם בינינו ככה אנחנו עושים אינטגרציה. ומעבר לכך, אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו רואים בקליניקה, וזה מאוד משמעותי, טיפולים שנתקעים ואנחנו לא כך מבינים למה, או שאנחנו מזהים או שאנחנו לא מזהים שיש התמכרות, או שאנחנו מזהים ולא לגמרי חושבים שהיא משמעותית כדי לטפל בה. אז אנחנו מזמינים מטפלים גם ללמוד להבחן, לטפל, וככה ללמוד את הגישות השונות כדי לעשות אינטגרציה ולתפור איזושהי חליפה מותאמת למטופל.